פה מקום בכלל. לא. שתדעו. טוב, טוב, טוב. בסדר? אני בסדר. נראה לי. רואים אותי? כן. קול. שלטון צבאי, לצערנו הרב, הוא סוסטיינבל, אבל הוא השטן. אנחנו מאמינים שאנשים שחיים תחת שלטון צבאי, ספציפית בסיטואציה שאנחנו מדברים עליה במדינת ישראל, כן? שהוא שורד כבר די הרבה זמן, ושהוא עושה את כל הנזקים שאנחנו מדברים עליהם, מייצרים את כל השחיתות שמהם אחת מדברים עליהם. הם מייצרים את החוסר סביעות רצון, הם מייצרים את הטרור וכן הלאה, אבל בגלל שמדינת ישראל היא מדינה סופר חזקה ביחס לדבר הזה, אז זה פשוט נשאר ככה. לכן אנחנו חושבים שהדרך הכי טובה להביא ליותר זכויות עבור האזרחים האלה, לחיים יותר טובים ביום שאחרי, זה רק לשנות את המצב מההתחלה, לשנות את הבסיס בצורה שהיא משמעותית, ואנחנו היחידים שמצליחים להוכיח את הדבר הזה ספציפית. זה הקלש, כן? הקלש הוא איך אנחנו פותרים את הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אם פתרנו אותו, אחלה. לפני זה אני אדבר, אני אעשה מלא ריבטלים, ואדבר קצת על מה שהיה בבית ראשון, ואז הגיע לקלש שלנו. אז בוא נתחיל אבל מריבטלים, אוקיי? דבר ראשון, הניתוח של אופוזיציה שנייה התחיל בעיקר מכזה כל מיני אנקדוטות על איך אנחנו יודעים דברים על היחסים בין מדינת ישראל לבין הרשות, סבבה? ואז אומרים, כן, אבל הכל עובר קודם כל אצל הרשות. אם אתה עובר במחסום, אז בס עליך קודם עם המחסום שלנו ואז עם המחסום של ישראל, סבבה? זה נשמע לי עדיין ממש גרוע, כן? כי אם ישראל מחליטה איפה יש מחסומים, זאת אומרת, אוקיי, אבל תשימו מחסום שלכם קודם, לא באמת עשינו פה איזשהו שינוי משמעותי. כנ"ל לגבי כל שיתופי הפעולה האלה, כן? זה שיש שיתופי פעולה, אבל צד אחד מכתיב בצורה נורא משמעותית את כל הדברים הרעים ששיתופי הפעולה האלה עושים, פשוט לא הרווחנו שום דבר מהדבר הזה, ולכן זה לא ממש עוזר לנו בדיבייט הזה. דבר שני, רגע. דבר שני שאומרים לנו זה, אם המצב כל כך גרוע, למה לא עושים כלום? או דברים שקשורים לזה שישראל תכלס חתמה עליהם ולא לגיטימי לקחת את זה, או כל מיני דברים שקשורים לאיך הדבר הזה ספציפית קורה. לא יודעת, המושן מניח שהדבר הזה קורה, אנחנו אומרים שהוא טוב. פשוט באמת לא אכפת לי איך הדבר הזה יקרה וכן הלאה. שימו לב שכל הקייס שלנו מבוסס על זה שאנחנו לא יודעים מה יקרה מחר, פשוט כל דבר עדיף על המצב שיש היום. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד זה שהם מדברים על ההשפעה על המצב הבינלאומי, והם אומרים שזה יגרום למצב רע עבור הפלסטינים, כן? שהם יתפסו עכשיו כפחות לגיטימיים. זה חלק מהקייס שלנו, כן? אנחנו מסבירים למה הדברים האלה הם דברים חיוביים. כי ברגע שישראל תרגיש יותר במקום טוב מבחינת המצב הבינלאומי שלה, זה פשוט עוזר לסכסוך להיגמר. ולכן, אינסרט את כל הניתוח שלהם בתוך הקייס שלנו, סבבה? בואו נתחיל שנייה ממה קורה בבית ראשון, סבבה? בית ראשון מדברים איתנו המון המון זמן על השאלה מי יעלה לשלטון מחר, ולמה זה שלהם הוא ממש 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 טוב. והם אחת אומרים, אם יהיה דמוקרטיה, אז איזה יופי, זה טוב לאזרחים, ועושה פחות טרור, וכיף וקומביה, סבבה. עוד אחד אומרים להם, אבל לא יהיה דמוקרטיה, יהיה אנרכיה וואקום שלטוני, זה מאוד גרוע. עוד אחד גם אומרים, שימו לב, אין דבר כזה וואקום שלטוני, מישהו יחליף את זה מתישהו. אשכרה ציטוט שלהם, כן? במקרה הכי גרוע, יהיה וואקום שלטוני של איזה יומיים, באמת, כאילו אני לא יודעת כמה זמן זה ייקח, אבל זה בפירוש לא יותר גרוע ממצב של כיבוש של שנים, של מצב נורא נורא גרוע שנמשך לאורך זמן, ולכן במקרה הכי גרוע הקייס שלהם זה יהיה וואקום לממש קצת זמן, ואז המצב יחזור בדיוק להיות כמו שהוא היה קודם, סבבה. עכשיו, אנחנו מסכימים שאם תעלה דמוקרטיה, זה ממש ממש מגניב ואחלה. אנחנו מסכימים שיש גם בעיות סיסטמטיות שיעשו, שימנעו דמוקרטיה מושלמת וכן הלאה. ולכן הקלש המרכזי פה הוא באמת איך פותרים את הבעיות הסיסטמטיות, שזה לפתור את הסכסוך, אוקיי? לפני זה עוד רגע אחד, להתמודד עם המקרה הרע של אופוזיציה, כן? כי במקרה הרע ביותר של אופוזיציות, יעלה מישהו אחר שהוא יהיה גרוע יותר. למה הוא יהיה גרוע יותר? כי זה מי שיש לו את הנשק. שימו לב שמי שיש לו את הנשק, זה אנשים שגם ככה שולטים שם בכל מקרה, אז שוב, זה לא המקרה הגרוע ביותר, זה המצב היום. סבבה. מה זה יעשה לסכסוך הפלסטיני, ולמה אנחנו חושבים שזה... נתחיל שנייה מלמה הסכסוך הישראלי-פלסטיני זה הדבר הכי חשוב בדיבייט הזה. א', שימו לב שזה מה שמייצר את השחיתות של מהם אחת, כן? כי זה מה שמייצר את חוסר היכולת של אנשים לסמוך על המדינה שלהם, וזה מה שמייצר את זה שהם פונים לטרור, וזה מה שמייצר את כל הדברים האלה. אם היה להם מדינה והיא הייתה מתפקדת, הם לא היו צריכים את הדבר הזה, וכן הלאה. אבל יותר מזה, פשוט הרבה יותר אנשים באמת מתים ונפגעים מהדבר הזה. זה שיש מדינה שיכולה לחסום את השלטר, ויכולה להכניס או לא להכניס כסף, ויכולה להכניס או לא להכניס סחורות, ויכולה לעשות את כל הדברים האלה, פשוט מונע את כל הדברים הטובים שמהם אחת רוצים, כן? בנייה של מוסדות, בנייה של דברים שיכולים להצליח בסוף, אז כאילו, אתם עלינו, יופי, אוקיי. אחר כך מ"ם אחת גם
מתחילים ואומרים, תקשיבו, אנחנו מסבירים איך אנחנו נגיע לשלום, בשביל שלום צריך בסיס של מדינה מתפקדת, ומחר הולך להיות לנו את זה כי יהיה דמוקרטיה. למה אנחנו עושים דברים יותר טובים מהדבר הזה? א', כי אנחנו לא צריכים קסמים שבהם יש דמוקרטיה, וב', כי אנחנו מסכימים, רגע, כי אנחנו מסכימים שזה נחוץ, אם ישראל תזרום על זה, אנחנו מסבירים לכם שהשאלה של האם יש או אין סכסוך זה תכלס שאלה בעיקר של הצד הישראלי. הצד הישראלי חזק יותר, אם הם לא מסכימים עם מה שקורה, הם פשוט ממשיכים לשלוט שם בשלטון צבאי והכל פשוט סבבה. ולכן לצד הפלסטיני, עם כמה שאנשים אוהבים אותו בעולם, הם לא אוהבים אותו כמו מדינה מתפקדת שאי אפשר בשביל לסגור אותה עכשיו, סבבה? ולכן אנחנו חושבים שהצד הישראלי הרבה יותר חזק בסכסוך הזה, ולכן הקייס של רום, שמסביר לכם למה הצד הישראלי הולך להשאיר את הסטטוס קוו לנצח, וכל מה שצריך לעשות זה איזשהו שינוי דרסטי, גם השינוי הכי גרוע שהאופוזיציה מדברת עליו, עדיין יותר טוב מהמצב שלנו, כן. ב-2006 בעזה הרשות התפרקה, המצב השתנה משמעותית, איך זה עזר לנטל שלקחתם את עצמכם לפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני? המצב היה 2006, לא היום, אנחנו מדברים על היום. טוב, היו שם דברים אחרים, קול. אז מה אנחנו אומרים לכם? רום מסבירה לכם למה הסטטוס קוו כל כך גרוע ולא הולך להשתנות. למה היא אומרת שהוא לא הולך להשתנות? כי שתי אפשרויות שקיימות כרגע הן לא אפשרויות ולידיות פוליטית עבור השלטון בישראל, כן? כי אם הם עושים מדינה דו-לאומית, אז מלא מלא יהודים כועסים עליהם של כזה, היי, אבל אנחנו לא יהודים יותר, אוי אוי אוי. ואם הם עושים מדינה, אם הם מקימים מדינה, אז מלא ימנים כועסים עליהם, אבל הקמתם מדינת אויב עלינו, אוי אוי אוי. הם לא יכולים לעשות את הדבר הזה, פשוט לא משתלם להם. למה מחר זה הולך להשתנות? כי שוב, אנחנו לוקחים את המקרה הטוב של אופוזיציות. במקרה הטוב של ממשלה, כן, שעולה דמוקרטיה, איזה יופי, יש עם מי לדבר, אפשר לסגור את הסכסוך, קול. אנחנו מדברים על המקרה היותר גרוע, שעולה שלטון שהוא באמת שלטון טרוריסטי, שלטון רע וכן הלאה. שני דברים מדהימים קורים מהדבר הזה. א', המצב של, מבחינה בינלאומית, אנשים יותר תומכים במדינת ישראל בהשוואה לדבר הזה. זאת אומרת שישראל יותר סביר שהיא תגיע לשולחן הדיונים ותסכים לעשות גם איזה שהם שרות, כי היא לא תרגיש שמיד הולכים לקחת לה את החצי השני של ירושלים, והיא לא תרגיש שמיד הולכים לקחת לה את כל המדינה, היא תרגיש שהיא חזקה ומסוגלת לעשות את הפשרות האלה ומשתלם לה. אבל שתיים, אנחנו חושבים שגם המקרה הבאמת גרוע, שישראל מחליטה לשטח את כל האזור הזה, ובאה ומפציצה שם את הכל, זה עדיין עדיף. למה? כי יש לה עכשיו אזרחים שהיא צריכה לעשות איתם משהו. היא לא יכולה להשאיר אותם במצב ביניים הזה. היא צריכה או לתת להם אזרחות, היא צריכה לקבל החלטה, או יותר מזה,